שלום ובוקר טוב לכולם, מה שלומכם? כאן חגי כץ, והיום לייב קצר ככה עם איזשהו מסר אישי, משהו שאני שוב פעם נחשפתי לאיזשהו פוסט, ובכלל זה גם דברים שאני רואה אותם הרבה זמן, אנחנו כולנו חיים אותם, אבל ככה מה שעורר אותי שוב פעם לעלות ככה על הבוקר. מצאתי לי פה אחלה אולפן. אז זהו, באמת מה שרציתי לדבר עליו זה העניין של מעברים. מה הכוונה? אנחנו כל הזמן חיים בצורה של מעברים, מהבוקר לצהריים, מהצהריים לערב, מהערב ללילה, מזה שאנחנו מתעוררים בבוקר. בקיצור, הרבה מאוד תהליכים שהגוף האדם עובר באופן טבעי כל הזמן. אפילו לרגע אחד אני שומע כאן איזושהי צעקה או איזה משהו, ואני מורים רגע את הראש ועוברים, איך אומרים, כבר הרבה מאוד מחשבות, ובשנייה אתה מזהה שבעצם אין סכנה או אין בעיה או אתה לא מפריע לאף אחד, אז אתה בעצם מיד נכנס לאיזשהו סטטוס מאוד מאוד שונה ומעניין, שהוא חזרה לשגרה. והשגרה זה בהחלט דבר מאוד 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 מבורך. ואני מדבר בעצם על פוסט שראיתי הבוקר של מישהי שכתבה באמת על המעבר, וזה יכול להיות, ומיד מחזירים אותנו שוב פעם לשגרה, לעבודה, לחיים, בזמן שבאמת יש אנשים שנפגעו, אנשים שרגשית עדיין מאוד מאוד קשה להם, המתח הזה שעוד שנייה הטלפון חס ושלום מתחיל עוד פעם להראות לנו שאנחנו צריכים לשמור על עצמנו, או שחלילה לדאוג למישהו שנמצא באזור שקורה משהו. אנחנו ממלחמה למבצע, אני כבר לא יודע באיזה מצב אנחנו, מצב מלחמה, פיקוד העורף וכל שנייה משנה את המצבים, ובאמת ברוך השם שאנחנו יכולים לעבור ממצב של התגוננות, ממצב של פחד, ממצב של איזשהו סטרס מסוים למצב של רגיעה. ככה גוף האדם בנוי באופן כזה שהוא יודע לעלות ממצב הסימפתטי, שזה מצב הדחק של מה שנקרא fight or flight, שבמצב ברגע ממש בשנימאית המילימטר השנייה, הגוף שלנו פשוט הופך להיות איזשהו ישות שמסוגלת לשרוד במצבים מסוימים, לרוץ, להפסיק להקל, להפסיק את מערכת השתן, להפסיק את מערכת הלמידה ולהתמקד במטרה, להתמקד במה שאנחנו צריכים כדי לשמור על עצמנו או לאנשים סביבנו. ברגע שאנחנו מזהים שהסכנה נגמרה, אנחנו מתנערים מעצמנו, בין אם אנחנו עושים את זה במודע או לא, אנחנו מזיזים את הגוף, ולאט לאט כל הסטרס הזה הופך להיות משהו הרבה יותר רגוע, מופרשים הורמונים שמרגיעים את עצמנו, ואנחנו נכנסים למצב הפרסימפתטי. זה המצב שהגוף שלנו יודע להיות בו ממש בצורה מאוד מאוד פשוטה. ועוד דבר שאתם רואים שעם ישראל, שהיהודים עם כל הצרות שהם חוו, ברגע שהם מרגישים בטוחים, ברגע שהם מרגישים שאין סכנה, חוזרים לשגרה, חוזרים ללמוד, חוזרים ללמד, חוזרים לעבוד, חוזרים לעשות את הדברים שאנחנו צריכים, ולמעשה אפילו המילה חוזרים, אני חושב, היא פשוט מאוד מאוד שגורה בתוך השפה, אבל אני אומר, אנחנו מתקדמים, אנחנו הולכים קדימה, אנחנו למדים מכל הדברים שעשינו, ובאמת ההפסקות האלה של הסוף שבוע, של השבת, של ההזקה, הדברים האלה יוצרים איזשהו מרווח מסוים שדווקא כן מאפשר לנו לקבל דעת טובה יותר על דברים שאנחנו עשינו או רוצים לעשות, לתת לכל מיני תובנות לרדת, אפילו ברגע הזה שאנחנו יצאנו רגע מהמקלט, פגשנו איזשהו שכן, היינו באיזושהי סיטואציה מסוימת, ישר המוח שלנו מקבל עוד ועוד תבלינים שיכול לאפשר לנו להתקדם קדימה, יכול לאפשר לנו לראות את המציאות שונה, אולי נוצרו חברויות חדשות. ראיתי באמת כל כך הרבה סרטונים של אנשים שרים בזמן ההזקה, שיר למעלות, או כל מיני שירים חזקים שיש בהם עוצמה יהודית קדושה וחזקה, שאנחנו יכולים להתעלות איתה, וזוהי בדיוק ההזדמנות. אז אני כבר רוצה להזמין אתכם ביום שישי בשעה 4 בצהריים לקבלת שבת
ביחד עם חביב חיים בן ארי, אנחנו הולכים לתת הרבה מאוד פרשנויות, לא המון, אבל פרשנויות לנושא של פרשת השבוע ולקשור אותה בהחלט לדברים שאנחנו מתמודדים איתם ביום יום, להתעלות ביחד, להתרגש, לצחוק, לבכות. באמת, אני מזמין אתכם להיפגש ביחד ברוח יהודית ובחיבור הרוחני, עם מדיטציה, עם תקשור, עם תהליכים שמחברים את כולנו יחד. עם ישראל חי, שנהיה כולנו באהבה, בשלום, באחווה, באחדות. שיהיה לכם יום מקסים, אוהב אתכם, חגי כץ, מכאן, מפארק קנדה, באילת, להתראות, שלום, ביי ביי.